בוקר טוב, שומעים אותי? בוקר טוב, כן, שומעים. אוקיי, היום יש לנו את השיעור האחרון במבוא לתחבורה, והנושא הוא רשתות תנועה. לפני שאני אגיע לתרגילים ברשתות תנועה ולהסברים המפורטים, אני מציע לכם לעבור פה על כמה דברים שרשומים באינטרנט, כי אנחנו נבסס את מה שאנחנו מדברים על הכללים או על העקרונות של בן אדם שנקרא וורדרופ, ג'ון וורדרופ. ופה זה הסבר מאוד פופולרי על מהם העקרונות של וורדרופ. אם אתם יודעים לקרוא אנגלית, ומן הראוי שתוכלו לקרוא. אז יש שני עקרונות שרשומים על שמו של וורדרופ, ג'ון גלן וורדרופ. והוא אומר פה, שעל מנת לעשות אנליזה של רשתות, הסתמכו על כללים שגרינשילדס קבע. אנחנו דיברנו על גרינשילדס, אתם מכירים את הקשרים בין מהירות ועומס תנועה. לכן זה קשור אחד בשני. העיקרון הראשון של וורדרופ, first principle, נקרא user equilibrium, זה שיווי משקל של המשתמש. אני עובר פה מאוד בקצרה, אתם יכולים אחר כך להסתכל על זה. אנחנו נדבר על זה בצורה מאוד ברורה בקובץ שאני שמתי אצלכם במודל. אז ב-user equilibrium, כל אחד רוצה לנסוע בדרך הכי קצרה, או בדרך ש... דורשת את מינימום זמן התנועה, אפילו אם הדרך הזאת הופכת להיות מאוד קדושה. אז הוא מראה פה שנוסעים מנקודה O, שזה origin, שני האלה הם origin וזה destination. אז כל אחד פה נוסע בדרך הקצרה, הכחולים והאדומים. אבל סך הכל זמן הנסיעה הוא לא מינימלי. אבל אז יש מה שנקרא user equilibrium, שיווי משקל משתמש. אפשר לעשות צורה אחרת, שחלק מהאנשים למשל ייסו מ-O ל-D, יעשו פה סיבוב גדול, וייסו ככה, ואז זה יקטין את העומס על הכביש הזה, ואז כולם ירוויחו, פרט לאלה שצריכים לנסוע בדרך הארוכה. אז יש כמה שיפסידו, אבל בסך הכל כולם ירוויחו. זה כמובן אי אפשר להפעיל בדרך, כי אף אחד לא מתנדב לנסוע בדרך ארוכה על מנת להקטין את העומס בשביל מישהו אחר. כי אנשים הם לא אלטרואיסטים, הם לא דואגים לרווחת הזולת. הם דואגים רק למה שטוב להם. אז זה שני העקרונות של מר ג'ון וורדרופ על קצה המזלג. כן, פה כתוב קצת על ג'ון וורדרופ. פה גם בוויקיפדיה. למי שנכנס בשתי דקות איחור. עוד פעם? אני אומר אם תוכל לחזור על זה למי שנכנס בשתי דקות איחור, יש אחד שאלה לנסוע קצת יותר מרחק, ומה החוק השני? אני בהחלט יכול לחזור, לא רק שאני אחזור, אנחנו נקדיש את כל השעתיים הבאות לזה, אז זה תלוי. לא נעשה קצת חזרה? בבקשה? לא נעשה קצת חזרה למבחן? כן, יהיה לנו גם קצת זמן. חזרה. בסדר גמור. כן, אנחנו נדבר קצת על המבחן, בהחלט. בסדר גמור. אז אני תכף אחזור. זה מר וורדרופ,
פה גם מתואר, העיקרון הראשון נקרא user equilibrium, שזה שיווי משקל משתמש, זה כתוב אצלכם בקובץ שאנחנו עוד מעט נסתכל עליו, נמצא אצלכם במודל, אני מבטיח לכם. והשני נקרא אופטימום מערכתי. לי גם יצא לפגוש את מר וורדרופ לפני שהוא מת, ואמרו לי שהוא מת בצורה מאוד משונה, הוא קיבל מכה מות של מגרש חנייה. מה זה מות של מגרש חנייה? את יודעת שיש, איך זה נקרא? כשנכנסים מגרש חנייה, יש... מחסום כאילו? מחסום. מחסום כזה שעולה ויורד? כן, שנפתח ועולה ויורד. זה מה שאמרו לי, שבבניין שבו הוא עבד. אבל הוא היה גם קצת חולה, אני חושב שהיה לו פרקינסון, ככה הוא בקושי זז. אני פגשתי אותו אולי שנתיים לפני זה, וגם לפני זה ראיתי אותו. אז החברים שלי שעבדו איתו אמרו לי שזה גרם למותו, שזה מאוד משונה. אבל השם שלו מאוד מאוד ידוע. אז ככה שיצא לי לפגוש גם את וורדרופ וגם את גרינשילד בשעתו. אז אלה שני העקרונות, אני פשוט מפנה את תשומת לבכם לזה. אנחנו עכשיו נלך ונדבר על זה בצורה מאוד מפורטת. אני גם רשמתי לכם את הקישור לזה בצ'אט, אם אתם רוצים להסתכל. אוקיי, איפה אני מוצא את זה? עכשיו זה איננו פה, אני צריך לשים את זה פה. New share. אוקיי. אוקיי, זה הקובץ שנמצא אצלכם. כפי שאמרתי, העקרונות האלה של וורדרופ הם מאוד ידועים בתחום התחבורה, והם משבשים את הבסיס לתוכנות שמפתחים לצורך תכנון תנועה, ולכן זה כל כך חשוב, ונכתבו על זה עשרות, מאות, אלפי מאמרים מאז שהוא קבע אותם, ככה, כבדרך אגב הוא קבע את הדברים האלה, הוא נתן איזו הרצאה למהנדסים אזרחיים בלונדון, ואז הוא הציע שיש כאלה שני עקרונות, ואחר כך אנשים אחרים כתבו לפי זה נוסחאות מתמטיות. ובכן, לאנליזה של רשתות תנועה, בשביל לקבוע בחירת מסלול, איך אנשים בוחרים איפה הם נוסעים, בין מקור ליעד, בין origin לדסטינשן, אז אנחנו נדבר קודם כל על העיקרון הראשון של מר וורדרופ, שנקרא עיקרון שיווי משקל משתמש. משתמש פה, הכוונה היא כלי רכב. כן, כלי רכב שנוסע, או בן אדם שנוסע בכלי רכב, הוא המשתמש בדרך. זה המושג של משתמש, זה נקרא user. אבל הכוונה היא מישהו שנוסע, הוא המשתמש ברשת. אז העיקרון הראשון זה שיווי משקל. User Equilibrium Principle, או UE בקיצור. והעיקרון הזה, יש לו... כמה משפטים, אבל בקיצור הוא אומר שזמן הנסיעה הממוצע למשתמש בין מקור ליעד יהיה שווה בכל המסלולים החלופיים. זה העיקרון של
השיווי משקל, שאם יש מסלולים אלטרנטיביים, חלופיים, אם אפשר לנסוע בשני מסלולים, או בשלושה מסלולים, הזמן הנסיעה במסלולים החלופיים יהיה שווה, בגלל זה זה שיווי משקל. אבל יש משפט נוסף שאומר, הוא יהיה פחות מאשר במסלול שלא משתמשים בו. יכול להיות גם מסלול ארוך כזה שהולך מסביב, כמו שאנחנו ראינו, בדוגמה הקצרה שהסתכלנו עליה, כן? יש מסלול שהולך לגמרי מסביב שלא משתמשים בו, אז זמן הנסיעה במסלולים שמשתמשים הוא יותר קטן מאשר באלה שלא משתמשים. אני רוצה להראות לכם איך הניסוח הזה נקרא באנגלית, שנמצא גם אצלכם בעמוד 9. באנגלית הם אומרים, the travel time between a specified origin destination on all used routes is the same, כן, הוא שווה, and is less than or equal to the travel time that would be experienced by a traveler on any unused route. זה ניסוח קצת יותר מסובך, אבל כרגע תזכרו את הניסוח שאני כתבתי פה, זמן הנסיעה הממוצע למשתמש בין מקור ליד יהיה שווה בכל המסלולים החלופיים. אחר כך יש לו עיקרון שני שזה שונה, שהוא לא נוצר על ידי בחירה חופשית של הנושאים, שנקרא מינימום מערכתי, System Optimization. זמן הנסיעה הכולל של כל המשתמשים בין מקור ויעד מסוים יהיה מינימום או מזערי. זה העיקרון השני של וורדור. זה עיקרון ראשון, עיקרון שני. אנחנו נעשה דוגמאות לשני העקרונות הללו, ואחר כך נדבר באיזה מידה אפשר ליישם אותה. אוקיי, אז דבר ראשון, אנחנו צריכים להגיד, אני יורד פה לטווח הזה, הם אומרים, אנחנו רוצים לקבוע, אתם, שיש קשר בין זרימה על קטע דרך לבין זמן נסיעה. על זה זה מבוסס. זאת אומרת, כפי שמתואר פה בשני מקרים, אבל בואו ניקח איזושהי דוגמה. אתם זוכרים שאנחנו דיברנו, כשדיברנו על גרין שיט ואחר כך דיברנו על דרכים מהירות ודרכים פחות מהירות, אתם זוכרים שאם אנחנו מסתכלים על מהירות ביחס לנפח תנועה, אז היה לנו גרף כזה, כן? זאת אומרת שהמהירות, כן, המהירות בקטע הזה, המהירות יורדת כאשר נפח התנועה עולה. אם אנחנו ניקח את ההפך מהמהירות, כן, אם אנחנו ניקח את ההפך מהמהירות, מה ההפך ממהירות? זה זמן נסיעה. אז אם אנחנו ניקח את ההפך ממהירות, שזה זמן נסיעה, ואנחנו נצייר את הגרף ההפוך של זה, אז אנחנו נקבל גרף כזה. זאת אומרת שזמן הנסיעה, כאשר הנפח עולה, הולך ועולה. אז זה הבסיס שעל פיו אנחנו נעשה את החישובים. זאת אומרת, ההנחה היא שזמן נסיעה במסלול, כן, כמו שמתואר פה, פה זה traffic flow, זה נפח הנסיעה, ופה זה travel time, אז אנחנו אומרים שהוא עולה. לשם פשטות,
אז אנחנו גם יהיו לנו מסלולים שבהם אנחנו נניח שזה עולה בצורה ליניארית. זה לא לגמרי נכון, כי זה תמיד עולה כך, אבל לשם פשטות אפשר גם להניח שזה עולה ליניארית. העיקרון הוא שזמן הנסיעה, ככל שיהיה יותר נפח על הכביש, הזמן הנסיעה עולה. על זה מבוסס העיקרון של בחירת מסלול ברשת, ושל כל האנליזה שאנחנו עושים ברשת. אז עכשיו ניגש לדוגמה הראשונה. הדוגמה מספר אחת, למטה בקובץ הזה יש לכם את הפרק באנגלית מטקסטבוק, ואני אומר שזה זהה לאנגלית בדוגמה 8-10. אז אם תרצו לראות את זה באנגלית, אם תחשבו שיש שם משהו יותר מדויק, אז אתם יכולים להסתכל שם. ובכן, שני מסלולים מקשרים עיר A עם פרבר B. בשעת ה-C זורמים 4,500 כלי רכב בין A ל-B. מסלול אחד אורכו 10 קילומטר, המהירות המותרת בו היא 100 קמ"ש. מסלול 2 אורכו 5 קילומטר, המהירות המותרת 75 קמ"ש. אבל מדידות הראו שזמן הנסיעה הממוצע במסלול 1 גדל בשתי דקות עם כל תוספת של 500 קמ"ש לשעה. לעומת זה במסלול 2 זמן הנסיעה בדקות גדל כריבוע נפח התנועה, כאשר נפח התנועה נתון באלפי כלי רכב. אוקיי? זה ההגדרה של הבעיה. מה אנחנו רוצים למצוא פה? זה לא נכתב פה. אנחנו רוצים למצוא כמה כלי רכב ייסעו בכל מסלול, ומה יהיה זמן הנסיעה בכל מסלול. כן? אז בוא אני ארשום את זה פה. מצע. כמות או נפח וזמן נסיעה ממוצע בכל אחד מן המסלולים. זה מה שאנחנו רוצים למצוא. וזה, והפתרון ישנו פה. מה שיפה בבעיה הזאת, שאנחנו קודם כל צריכים למצוא מה הקשר בין נפח התנועה וזמן הנסיעה, בין זמן הנסיעה ונפח התנועה. ובכן, אנחנו נסתכל פה. יש לנו פה מקור A, זה העיר, מקור צומת B, זה הפרוור. עכשיו יש לנו שני מסלולים שאפשר לנסוע מן המקור ליעד, כן? מסלול אחד ומסלול שני. עכשיו אנחנו נגדיר X1 ו-X2 זה נפח התנועה או הזרימה בכל אחד מן המסלולים. T1 ו-T2 זה זמן הנסיעה הממוצע בכל אחד מן המסלולים. אז X1, X2 זה הזרימה באלפי כלי רכב. אז אם נתון 4,500 זה יהיה 4.5.
עכשיו אנחנו אומרים שסך הכל התנועה שרוצה לנסוע מ-A ל-B זה Q, ו-Q שווה ל-4.5. כן, זה 4,500. ופה הם מתפלגים לשני מסלולים. אנחנו רוצים לדעת כמה נוסעים פה, כמה נוסעים שם. אז יש לנו פה ארבעה משתנים, ולצורך פתרון של ארבעה משתנים אנחנו צריכים ארבע משוואות. אז אנחנו נחבר עכשיו את ארבע המשוואות, ולפי זה אנחנו נוכל לפתור את זה. אז קודם כל נראה מה הקשר בין T, כן, אני רוצה למצוא, T הוא פונקציה של הזרימה X. אז לכן אני רוצה למצוא קודם את הקשר הזה. אז בואו נראה מה קורה במסלול אחד. כן, מסלול אחד. אורך המסלול 10 קילומטר. מהירות מותרת 100 קילומטר לשעה. לכן, כמה זמן זה ייקח לנסוע אם אני נוסע במהירות המותרת? 6 דקות. כן, כולם מסכימים? 10 קילומטר מהירות של 100 קילומטר לשעה ייקח לי 10 חלקי 100 שעות, זה עשירית השעה. אז עשירית השעה זה 6 דקות כפול 60 זה 6 דקות, אבל זה כשהכביש הוא ריק, אז זה לוקח לי 6 דקות לנסוע. אבל אומרים לי כל, אם הנפח התנועה עולה ב-500 כלי רכב, אז נוספים 2 דקות לנסיעה. אם זה עולה ב-1,000 כלי רכב, יתווספו 4 דקות לזמן הנסיעה. אם יתווספו 2,000 כלי רכב, אם יסעו 2,000 כלי רכב, אז יתווספו 8 דקות, נכון? כולם מסכימים. לכן אני אומר שעל כל, אם x1 שווה לחצי, אז נוספים 2 דקות. אז אני שם 2x1 חלקי 0.5, וזה נותן לי 4x1, ולכן אני אומר שהמשוואה, המשוואה בין T1 ו-X1 זה 6 פלוס 4X1. אז תסתכלו, אם אף אחד לא נוסע, X1 שווה ל-0, אז זמן הנסיעה הוא 6 דקות. אם יש לי 1,000 כלי רכב שם, אם X שווה ל-1, 1,000 כלי רכב, אז זמן הנסיעה יהיה 10 דקות. כן, כי אמרנו על כל 500 כלי רכב נוסעים 2 דקות יותר. אז בגלל זה המשוואה הזאת זה 6 פלוס 4x1, זה משוואה לינארית, זה בדיוק הגרף שאנחנו ראינו לפני זה שם, שהולך כזה ישר, הוא מתחיל פה מ-6, ואחר כך הוא עולה כפונקציה של x, כאשר x יהיה שווה ל-1, אז זה יהיה פה 10. כן, ואחר כך הוא עולה ככה בצורה ליניארית. נתן. כן, זה אני. אני לא הבנתי את ה-4X. אני מבין, בגלל זה אני מנסה להסביר. בואו ננסה פה. הבנתי מה הוא מייצג, לא הבנתי על סמך מה חישבת אותו. לפי ניסוח הבעיה שהיה שם. ניסוח בעיה, כן? רק רגע. אני יוצא פה איזה צבע יפה, כן? הכל פה תלוי בצבע.
בואו נראה פה. זה X1, זה T1. אנחנו הסכמנו שזה 6 דקות כשהכביש הוא ריק? כן. יפה. עכשיו נאמר שעל כל 500 כלי רכב, שהנפח התנועה הוא גדל ב-500 כלי רכב, הזמן הנסיעה עולה בשתי דקות. זה מה שכתוב שם. אני לא ממציא את זה, כן? זה נתון. כן? זמן הנסיעה עולה בשתי דקות ב-500 כלי רכב. על 1,000 כלי רכב, בכמה זה עולה? כל חמש, ארבע דקות. ארבע דקות, נכון? פי שתיים, ארבע דקות. אז לכן אני אומר, על כל 1,000 כלי רכב זה עולה ארבע דקות. לכן אני מכפיל ארבע כפול X1, כאשר X1 הוא באלפים. אז לכן על כל 1,000 כלי רכב זה עולה ארבע דקות. ולכן אנחנו מקבלים פה קו ישר. זה כל החוכמה. אין קצב עליית הזמן הנסיעה. אוקיי, אז עכשיו, כרגע תקבלו את זה, תסתכלו על זה אחר כך עוד פעם, אני חושב שזה לא כל כך מסובך. עכשיו נלך למסלול מספר 2. מסלול מספר 2, אנחנו אמרנו אורך המסלול 5 קילומטר, מהירות הנסיעה החופשית זה 75 קילומטר לשעה, ולכן זמן הנסיעה שם בשעות זה 5 לחלק ל-75. אם אני מכפיל את זה כפול 60, זה 4 דקות. אז אם אין תנועה, אז T2 שווה ל-4 דקות. אז אני יכול לנסוע שם 4 דקות. אבל נאמר לי שם שקצב עליית זמן הנסיעה הוא כריבוע הנפח. זה מה שנאמר בבעיה. הנפח הוא X2, ולכן זה עולה כריבוע הנפח, כמו X2 בריבוע, כאשר X2 נתון באלפי כלי רכב. ואם את זה אני אנסה לצייר, כן, אם אני אצייר T2 כפונקציה של X2, אז אני מתחיל פה מ-4, ואם זה מגיע ל-1, אז זה נוסף פה, אז זה יהיה 5, כן, זה יהיה 5. אם זה 2, אז זה יהיה 4 פלוס 4, זה יהיה 8, כן, זה יהיה פה 8, זה יהיה 5 פה, 8, כן, וזה עולה בצורה פרבולית. הזמן הנסיעה עולה בצורה פרבולית, כפונקציה של נפח התנועה, זה במסלול 2. כן, זה שוב פעם לפי הנתונים שבבעיה. עכשיו אנחנו רוצים למצוא את X1, X2, T1, T2, אז אנחנו אומרים, אנחנו יודעים, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ש-X1 פלוס X2 שווה ל-4.5. אז לכן כמות הנפח על כל אחד מן המסלולים צריכה להיות, הסכום שלהם צריך להיות שווה 4,500 או 4.5. אז בסך הכל יש לנו פה 3 משוואות בשביל לפתור את הבעיה, אבל יש לנו 4 משתנים, כן אמרנו יש לנו 4 משתנים, אנחנו צריכים עוד משוואה. מה תהיה המשוואה הרביעית? מר וורדרופ, מר ג'ון גלן וורדרופ בא לעזרתנו. אנחנו מניחים שיהיה פה שיווי משקל משתמש. דהיינו.
אנשים נוסעים לפי העיקרון של מר וורדרופ. איך הם יודעים את העיקרון של וורדרופ? אנחנו תכף נדבר על זה. אז זמן הנסיעה הממוצע בשני המסלולים שווה. אז לכן זה נותן לנו את המשוואה הרביעית. אז עכשיו יש לנו ארבע משוואות, כן? ואנחנו יכולים לפתור את הבעיה עם ארבעה נעלמים. מאיפה ארבע וחצי רק במשוואה השלישית? זה כתוב בניסוח הבעיה, אמרנו שסך הכל התנועה זה 4,500 כלי רכב בשעת הסיום. אוקיי. אז כל הדברים האלה נתונים, ולכן יש לנו ארבע משוואות, ארבעה נעלמים. זה אמנם לא ליניארי, אבל זה לא בעיה לפתור במקרה הזה, ולכן מה אנחנו מקבלים פה? אנחנו לוקחים את T1 ו-T2, מציבים בשבילו, אז כותבים את המשוואה הזאת, אחר כך אני מציב בשביל X1, אני מציב 4.5 מינוס X2, אז אני מקבל 6 פלוס 4 כפול כל זה, אני מקבל פה משוואה ריבועית חביבה ונחמדה. אתם זוכרים, היו לנו גם משוואות ריבועיות במר גרינשילדס. דרך אגב, אתם כמובן רוצים לדסקס גם את המבחן הסופי, אז זה דוגמאות של בעיות שהיו ויהיו במבחן סופי. למשל, לפתור את המשוואה הריבועית בגרינשילדס עם כל מיני נתונים, או לפתור בעיה ברשתות. כן? אתם רוצים דוגמאות של בחינות. הנה לכם דוגמאות. אז אם אנחנו פותרים פה, מה אנחנו מקבלים? X2 שווה ל-2.9, X1 שווה ל-1.6. מה זאת אומרת? זה אומר שבמסלול אחד ייסו 1,600 כלי רכב, במסלול השני ייסו 2,900 כלי רכב. סך הכל זה 4,500, כן? זה מה שהיה בהתחלה. עכשיו אנחנו נחשב מה זמן הנסיעה, כן? זה גם אנחנו היינו צריכים לחשב. אני צריך לרדת פה למטה, אני צריך להזיז את זה. מה יהיה זמן הנסיעה? אז אנחנו מציבים פה כן? X1, אני מציב פה, אני מקבל 12.4 דקות. X2, אני מציב פה, אני מקבל 12.4 דקות. כמובן שאנחנו מקבלים אותו זמן, כי אנחנו מראש הנחנו שזה אותו זמן נוסעים. אז כי אמרנו שאנשים נוסעים לפי העיקרון הראשון של מר וורדרופ. ולפי כך קיבלנו אותו זמן. גם תחשבו על זה. למה יש, בגלל זה נקרא שיווי משקל, שיווי משקל, כן? זאת אומרת, זה שווה בשני המסלולים. למה אנחנו מקבלים שיווי משקל? כן? תחשבו על זה מבחינתכם, מבחינת המשתמש. אתם נוסעים, אתם המשתמשים. אם אני נוסע בדרך מספר אחת, ואני יודע שדרך מספר שתיים יש לה זמן נסיעה יותר קצר, אז אני אבחר את דרך מספר אחת? לא, אני אלך לדרך מספר שתיים. אז עכשיו כולם יהיו כאלה חכמים וייצאו לדרך מספר שתיים. אבל מאחר וזמן הנסיעה עולה כפונקציה של עומס התנועה, אז זמן הנסיעה יעלה שם. אז דרך מספר אחת תהיה היותר קצרה. אז אנשים יגידו, לא טוב, אני אסע לדרך מספר אחת. אז גם שם זה יעלה. אז מה שקורה שבסופו של דבר יש שיווי משקל שאף אחד לא יכול לשפר את זמן הנסיעה שלו על ידי זה שהוא יקפוץ לדרך השנייה. כי גם אחרים היו כאלה חכמים. אז בגלל זה אנחנו אומרים, נוצר שיווי משקל בדרכים אלטרנטיביות. אבל, וזה מה שהיה המשפט הנוסף שהיה שם בהגדרה
של העיקרון של מר וורדרופ. הוא אומר, אם יש לי דרך ארוכה שהולכת דרך בב אלה, ואף אחד לא נוסע שם, אז כמובן שזמן הנסיעה פה הוא יותר קצר מאשר בדרך הארוכה שאף אחד לא נוסע בה. לא בין המוצא הזה והיד הזה. יכול להיות שמישהו נוסע פה לאיזשהו יעד אחר. זה כן ייתכן. אז זה העיקרון של מר וורדרופ, העיקרון הראשון של מר וורדרופ, דוגמה של חישוב לפי העיקרון הראשון של וורדרופ. אוקיי? אנחנו גם מחשבים את מדד הרשת, מה זמן הנסיעה הכולל ברשת. אני כתבתי את זה פה בתור cost, total cost, או זמן העלות הכוללת. אנחנו בניתוח של מערכות תחבורה, אנחנו לעתים קרובות. אנחנו קוראים לזמן הנסיעה גם עלות, כי זמן זה גם כסף. יש גם עלויות אחרות בנסיעה, כן? אתם מוציאים גם דלק, ויכול להיות שיש אגרה, ויש התבלות של המכונית, כל מיני הוצאות, עלויות שאפשר לייחס לנסיעה. אז לכן, זמן זה אחת העלויות, לכן אנחנו קוראים לזה באנגלית total cost, גם בעברית יכולים לקרוא לזה עלות, אבל פה העלות היא זמן. אז העלות הכוללת פה, או הזמן הכולל, זה המכפלה, זה המכפלה הזאת, כן? המכפלה של זמן הנסיעה הממוצע כפול הנפח במסלול הראשון, פלוס זמן הנסיעה כפול הנפח במסלול השני. מאחר וזמן הנסיעה הוא אותו דבר, אז אנחנו יכולים לכתוב פה T, ופה זה יהיה סכום הנפחים. סכום הנפחים היה 4,500, זמן הנסיעה הממוצע היה 12.4, אז אנחנו מקבלים 55,800 דקות נסיעה. זאת אומרת שבשעה אחת, כל כלי הרכב שנסעו בין A ל-B, הקדישו 55,800 דקות של כלי רכב לנסיעה. אנחנו יכולים לתרגם את זה לשעות, על ידי זה שנחלק ב-60, אז זה 930 שעות נסיעה. זה העלות הכוללת, או זמן הנסיעה הכולל, בין מקור ליעד בדוגמה הזאת, וזה, יש לזה ערך כלכלי. לפי זה אנחנו אחר כך ברשתות יותר מסובכות, לפי זה אנחנו קובעים אחר כך איך לתכנן רשת. כן, איפה להוסיף מסלולים, איפה לשפר את הרשת, איפה להכניס מערכות בקרה. כל מיני דברים מבוססים על העיקרון הפשוט הזה שאנחנו למדנו אותו פה. האם יש שאלות על הדוגמה הזאת? נתן, אפשר? נתן, אפשר? כן. התרגיל שפתרנו זה לא מציאותי, נכון? המספרים האלה זה רק בשביל הדוגמה. לא כל כך, יכול להיות מציאותי. לא, זה לא נלקח מרשת אמיתית, כי אני בספק שיש רשת אמיתית שבה זמן הנסיעה עולה בצורה ליניארית. אז אנחנו עשינו פה קצת קירוב. אבל
זה די אמיתי. לא לגמרי, אבל זה די מייצג את ההתנהגות האמיתית. כמובן שזה תרגיל רק, כן? זה תרגיל, אבל זה לא כל כך רחוק מהמציאות. אוקיי, תודה. בגלל זה אנחנו לומדים את זה, ואנחנו רוצים שאתם תבינו מה המציאות, אבל אנחנו מפשטים את זה לצורך הלימוד, כן? זה עיקרון הדרכתי, שמתחילים מתרגילים פשוטים, אחר כך מגיעים לתרגילים יותר מסובכים. אז נתן, עד כמה זה מדויק אבל התיאוריה שלו? כי לצורך העניין, אם אני נוסע מהצפון לדרום, הווייז אומר לי שיש דרך של 130 דקות או 120 דקות? כן, זה כשאין צפיפות גדולה. אם אתה נוסע בדרכים ארוכות וזה, אז אין צפיפות גדולה. אבל אם אתה נוסע בעיר, תראה, אולי במנהטן שכל הרחובות סימטריים וזה, זה לא, לא, לא דווקא, לא, לא, זה בכל רשת. תראה, אני לא יודע מה הניסיון שלך, תראה, ווייז לא אומר לי מה האלגוריתמים שהם משתמשים, ואני אגיד לך לגבי ווייז. ווייז הוא טוב כשאתה לא מכיר את הדרך ואתה רוצה לנסוע לאיזשהו מקום, הוא יוביל אותך בדיוק למקום שלך. אני, הרבה מקרים היה לי, ואני חושב שכמעט כל פעם הוא אומר לי, לך תיסע פה בדרך אחרת, כי אז יהיה לך שם 5 דקות, אתה מגיע יותר מאוחר. אני נסעתי שם בדרך אחרת, הוא שולח אותי דרך איזה דרך צדדית בחולון, כי הדרך הראשית היא עמוסה, ואז איזה מסעית נתקעה בדרך ונסעתי שם 20 דקות יותר. זה קרה לי עם ווייז לא פעם אחת, קרה לי הרבה פעמים. לא קרה לכם את זה? קרה. תגידו את האמת. כמה אז, קרה? אז ווייז הוא לא יכול לחזות בדיוק מה יהיה זמן הנסיעה. מקרה אחר שהיה לי, הוא אומר לי, אני יודע, לעתים קרובות נסעתי מתל אביב לרעננה, איפה שהבן שלי היה, והוא אומר לי, אל תיסע בדרך הראשית, הוא לוקח אותי ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, דרך דרכים זדיות, בסוף אני מגיע לדרך חזרה, ואני הרווחתי 20 שניות. לא שווה לי, בשביל מה אני צריך לעשות פה, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, 15 פעם. כל ההבדל הוא 30 שניות, זה קרה לי הרבה פעמים הדברים האלה. אז לכן אני חושב שווייז מנסה למצוא לך את הדרך הקצרה, זה נכון, ויכול להיות שהוא יודע מה הדרך הקצרה באותו רגע שהוא אומר לך, אבל הוא לא יודע מה יהיה הדרך הקצרה בעוד 5 דקות כשתגיע לשם. אני לא חושב שיש לו מערכת חיזוי טובה. אני יודע שהם כל הזמן עובדים על זה. אז לפי הניסיון שלי, דווקא הצורה שבה ווייז כיוון אותי, דווקא מוכיחה לי שהעיקרון הזה דווקא קיים. אם יש הפרש קטן בזמן הנסיעה, זה עדיין אומר שיש שיווי משקל. אז אני חושב שהעיקרון הזה הוא די אמיתי, והוא גם מוכח על ידי ההכוונה שווייז נותן לי. אוקיי, אז this is my take. זה הדעה שלי על ווייז. דרך אגב, אני ביקשתי מהם שהם ישלחו לי, שהם ייתנו לי איזה שהם נתוני תנועה לצורך מחקר שאנחנו רוצים לעשות, והם אמרו, הם יבדקו אם מותר ולמה ופה, אני לא חושב שהם אי פעם ייתנו לי את הנתונים האלה, כי הם שומרים את זה בסוד.
אוקיי, עכשיו, לפני שאנחנו נלך לאופטימום מערכתי, אז רק להראות לכם פה שיש תוכנות שעובדות על, על העיקרון הזה. למשל, יש תוכנה שנקראת EMME. מה זה EMME? זה ME בא ממולטימודל אקוויליבריום, זאת אומרת שיווי משקל של אופני תנועה שונים, הם מתכוונים שיש גם מכוניות, גם אוטובוסים, גם רכבת קלה, אז הם עושים שיווי משקל בין כל אופני התנועה. ולמה יש EM? כי EM הם, זה בצרפתית, מאחר והתוכנה הזאת פותחה על ידי קנדי בשם מייקל פלוריאן, אז הוא קורא לזה גם בצרפתית אקיליבר מלטימודל, אז פעמיים הוא קורא לזה EMME. ואם אתם חושבים שהקנדי הזה מייקל פלוריאן הוא באמת קנדי, אז הוא גמר תיכון ברמת גן, בדיוק איפה שגם אשתי גמרה תיכון, אבל הוא יושב בקנדה והוא מפתח שם תוכנות. זו תוכנה מאוד ידועה, גם משתמשים אצלנו בכל מיני חברות תכנון. אז הנה, הם עושים מודליזציה של רשתות בפירוט מאוד מאוד גדול, ואז הם מזרימים בתוך הרשת הזאת תנועה, ואז הם מוצאים מה יהיה הנפח הכולל, והם משתמשים בעקרונות של וורדרופ, ואז הם משווים את זה לתנועה אמיתית, והם מצאו שזה נכון, וזה בכל העולם משתמשים בזה. הנה פה ריפרציוני מאונטן בייק, זה באיטליה באיזשהו מקום משתמשים, ופה זה CH, זה CH, זה שוויצריה, קונפדרציון הלוויטיק. אז רק שתדעו שזה מאוד שימושי, וגם תוכנות אחרות משתמשות בעיקרון הזה לצורך אנליזה ותכנון של תנועה. גם אצלנו יש לנו מערכת סימולציה שנקראת איימסון, שהיא במעבדה לתעבורה, אתם יכולים גם לקרוא על זה בתיאור של המעבדה. אוקיי, אז בואו נחזור לתרגילים הפשוטים שלנו. אז מה אנחנו מצאנו פה בתרגיל הזה? שני מסלולים אלטרנטיביים, שעת C אמרנו, מצאנו שיווי משקל, זמן הנסיעה כולל 55,800 דקות או 930 שעות. עכשיו, השאלה הבאה היא, האם אנחנו יכולים לשפר את זה? אז לצורך שיפור, אנחנו נלך למר וורדרופ, העיקרון השני. אוקיי? עכשיו רק שנייה. אוקיי, אז דיברנו שלוורדרופ יש גם עיקרון שני, שאומר אנחנו נפלג את זמן, את כמות התנועה, כך שאנחנו נגיע למינימום מערכתי. מה זאת אומרת מינימום מערכתי? אנחנו רוצים שהעלות הכוללת שאנחנו הגדרנו פה במשוואה הזאת,
כן, זה העלות הכוללת, או זמן הנסיעה הכולל, שהיא תהיה מינימלית. אז השאלה היא, איך אנחנו עושים מינימום? אנחנו רוצים את זה לעשות מינימום, מינימום של הדבר הזה. אולי לגזור את זה? מה השאלה? אמרתי, אולי אפשר לגזור את זה? כן. אם יהיה לנו שם פונקציה לא ליניארית, אז למצוא את האופטימום או את המינימום על ידי גזירה, בדיוק. אז בואו נראה איך זה עובד. בדיוק. אז דוגמה המשך, אצלי זה דוגמה אחת, בספר שם זה זהה לאנגלית, example 814, אתם יכולים לקרוא את זה אחר כך, באנגלית. אנחנו רוצים למצוא מינימום מערכתי שנקרא System Optimization. זאת אומרת, כל המערכת עובדת בצורה הכי יעילה. אז אנחנו אומרים ככה, אנחנו רוצים לעשות מינימום, למזער את הפונקציה הזאת פה, שכתובה פה. אני רוצה שיהיה לנו פה את כל הפתרון. אוקיי, אז אני רוצה מינימום של הפונקציה הזאת, של סכום, סך הכל זמן הנסיעה. אבל אני יודע שיש לי קשר בין x1 ו-x2 שהוא שווה ל-q, מה שקראנו, שזה סך הכל כמות כלי הרכב שרוצה לנסוע בשני המסלולים. אז אנחנו רוצים למצוא אם כן את המינימום של הפונקציה, כאשר ידוע לנו שיש לנו את ה... קשר הזה, או זה נקרא האילוץ הזה. אז אני יכול פה, אני יכול להציב. קודם כל, אני מציב T1 פה ו-T2 פה, ואז אני מקבל את המשוואה הזאת, ואז אני מציב בשביל X1, שהוא שווה ל-4.5 מינוס X2, אז אני שוב פעם מציב את זה פה, ואז אני מקבל משוואה רק עם משתנה אחד. העלות הכוללת שווה ל-X2 בשלישית, פלוס 4X2 בריבוע, מינוס 38X2, פלוס 108. אז כפי שאת אמרת, בשביל למצוא את המינימום, אנחנו גוזרים את הפונקציה הזאת, אז אני מקבל משוואה ריבועית. כן, אז אני מקבל משוואה ריבועית, ואני פותר אותה ואני מקבל ש-X2 זה 2.467, ומאחר והסכום שלהם זה 4.5, אז אני מקבל ש-X1 שווה ל-2.033, אם אני מחבר את שניהם, כן? אם אני מחבר, אני מקבל 4.5. זאת אומרת, עכשיו כמות הנסיעה במסלול אחד תהיה 2,033 כלי רכב, וכמות הנסיעה או נפח התנועה, במסלול 2, יהיה 2,467 כלי רכב, ועכשיו בואו נראה מה יהיה זמן הנסיעה פה. אתם זוכרים שבמקרה הקודם, זמן הנסיעה היה שווה. אז פה, מן הסתם, הוא לא שווה, כי אנחנו שינינו את זה. אז מה אנחנו מוצאים פה? אנחנו מוצאים פה ש... 6 פלוס 4 כפול 2.033 יהיה 14.13 דקות, ובמסלול 2 יהיה 10.08 דקות. ולכן זמן הנסיעה הכולל פה יהיה 53,594 דקות, או 893.2 שעות, vehicle hours, ולכן אנחנו חצכנו פה 36.8 שעות נסיעה. נכון שבאחוזים זה כמה? זה איזה 4% חסכנו. אבל 36.8 שעות נסיעה זה בכל אופן משהו. אם מעריכים שעת נסיעה ב... אני לא יודע, בארצות הברית ב-20 דולר לפחות, אז זה יהיה פה כמה? 40 כפול 20 זה 800 דולר
ל-2,500 שקל נניח. אז הנה, אז יש לנו חיסכון מסוים, אם אנחנו יכולנו להזיז חלק מהנושאים לדרך אחת, אז במקום 12.14, הם ייסעו 14 דקות, אז בדרך שנייה אנחנו נחסוך יותר. ולמה נחסוך יותר? כי זה לא ליניארי. אז אם אני מגדיל שם בצורה ליניארית, אני חוסך פה בצורה לא ליניארית, לכן אני חוסך יותר ממה שאני מגדיל שם, ואז אני מקבל סך הכל זמן נסיעה יותר קצר. אז עכשיו אני שואל אתכם, אם Waze יגיד לכם, תראי, בשביל שכל האחרים ייסעו יותר מהר, אני מציע שאת תיסעי שם מסביב ותיסעי קצת יותר זמן. אז את מיד תתנדבי לזה, נכון? נכון. נכון. כי את מאוד אלטרואיסטית, ואת רוצה שכל האחרים ייסעו יותר מהר. כמובן שזה לא נכון, כי אנחנו כולנו מאוד אגואיסטים, אנחנו רוצים לנסוע כולנו בדרך הכי קצרה בשבילנו, ולא ממש אכפת לנו מה האחרים נוסעים. לכן העניין של system optimization, או של מינימום מערכתי, לא עובד, אלא אם כן אנחנו נותנים incentives או תמריצים שאנחנו, או שאנחנו נכריח מישהו לנסוע. אז לכן העניין של system optimization, או העיקרון של system optimization, הוא עיקרון תיאורטי, כן? הוא לא ממש עובד במציאות, אלא אם כן אנחנו יכולים על ידי איך נקרא, עקיפה, על ידי עקיפה כלשהי, להכריח אנשים לנסוע. אז למשל, איך אפשר להשיג עקיפה כזאת? למשל, אם שוטר עומד ואומר, את תיסעי פה, אני לא נותן לך להיכנס פה, אני אתן לו להיכנס. למה? למה ככה? יש לי, אני רוצה למזער את זמן הנסיעה של האנשים. אז אם שוטר מכוון אותך, אז אתה תעבור לצד השני. אבל כמובן ששוטרים יש להם בדרך כלל, הם לא עובדים לפי העיקרון של וורדרופ, אלא יש להם איזשהם מטרות אחרות. אז למשל, אם יש מערכת תחבורה צבאית, שבו יש בקרה מרכזית, שיכולים לכוון את כולם לאן שרוצים, שם אפשר להשיג מערכת של אופטימום או מינימום מערכתי. אבל יש גם דרכים אחרות, למשל אם אנחנו אומרים אתה לא תיסע פה, אתה לא יכול לפנות פה שמאלה. למה אומרים אתה לא יכול לפנות פה שמאלה? אז הם מעריכים לך את זמן הנסיעה. אם אתה מגיע לאיזשהו מקום ואתה בדיוק צריך לפנות שם שמאלה, כי אתה רוצה להגיע לבית שלך או לבית של החברה שלך או משהו כזה, אז כן, אם יש לנו דרך כזאת, ואתה מגיע פה ואתה רוצה לפנות פה שמאלה כי יש פה בית. אז אומרים לך, אסור, אסור לפנות פה שמאלה. אז מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לנסוע מסביב ולעשות סיבוב ולנסוע פה. אז מעריכים את הדרך שלך. למה עושים את זה? עושים את זה בשביל שכל אלה שנוסעים פה, לא יהיה להם זמן השעיה יותר מדי גדול, שלא יצטרכו לחכות פה עד שכל אלה שפונים שמאלה. אז למעשה פה בצורה מוסווית אנחנו מקבלים פה אופטימום מערכתי. זה בדיוק מה שמהנדסי תנועה עושים. אז לכן זה קיים בהרבה מקרים. אם לא מרשים חנייה, אם כל מיני דברים כאלה, אנחנו רוצים לקבל מה שטוב לכלל, לציבור, על חשבון של פרטיים, אנשים פרטיים מסוימים. זה מה שקורה. אז לכן זה כן קיים, אבל זה קיים בצורה מוסווית. לא אומרים לך שזה ככה. גם אם יש לכם כביש אגרה,
כן, מה משדה התעופה לעיר, נכון? יש, אם אתה משלם בכביש, אתה יכול לנסוע יותר מהר. זה גם בדיוק עניין של אופטימום מערכתי, אבל זה עולה לך כסף אם אתה רוצה לנסוע יותר מהר. כן, כי מה הם עשו? הם אמרו, לא כל אחד יכול לנסוע בדרך המיוחדת הזאת, אלא רק אם אתה תשלם. אם היו נותנים לכולם לנסוע, היינו מקבלים שיווי משקל. מאחר ויש מחיר לזה, אז אתה מקבל אופטימום מערכתי. אנשים, אלה שמשלמים נוסעים יותר מהר, אלה שלא משלמים נוסעים יותר לאט ויותר צפוף. זה באופן עקרוני העקרונות שאנחנו דנים בהם. בואו נראה על מה אנחנו יכולים לעבור פה. אוקיי. יש שאלות על הדוגמה השנייה שאנחנו דיברנו. אז אמרנו שמבודדים לכאילו מציבים, ואז יש לנו משוואה עם פרמטר 1, x1 או x2, גוזרים אותם משווים לאפס. כן. זה מה שאני עשיתי פה בדוגמה הזאת. יהיה לכם עוד כמה דוגמאות. בתרגילים והמתרגל שיעשה איתכם גם תרגילים. אוקיי, פה בקצרה ניסוח אחר של עיקרון מינימום מערכתי, אני לא רוצה להיכנס לזה כי זה ייקח יותר מדי זמן, וזה לא, איך להגיד, זה אופשונל, זה בחירה אם אתם רוצים ללמוד את זה, ואני לא חושב שיש לנו הרבה זמן, אבל באופן עקרוני מה שאני רוצה להגיד, זה הדבר הבא. אנחנו אמרנו ששיווי, עקרון שיווי משקל אומר, זמן הנסיעה הממוצע במסלולים אלטרנטיביים שווה. אפשר להראות שהעיקרון של המינימום מערכתי אומר שזמן הנסיעה השולי, marginal cost, בשני מסלולים הוא שווה. אבל זה ייקח לנו עוד שעה להסביר, לכן זה לא חומר שאתם נדרשים לדעת. אבל זה קיים גם כן, לא חומר שאתם נדרשים. ולכן אני כרגע לא אדבר עליו. יש פה דוגמה שנייה שכן אני רוצה שאתם תבינו אותה. שוב פעם, היא זהה לדוגמה בחומר באנגלית, ואתם תוכלו לפגוש אותה שם. זה פה הרבה חישובים, אבל זה בדיוק אותם העקרונות, פשוט המשוואות הן טיפ-טיפה שונות. אני לא יודע כמה זמן, אני רוצה בקצרה לעבור על זה, אתם יכולים אחר כך להסתכל על זה בצורה יותר. לא, אני, קודם אני רוצה לחזור עוד על משהו פה. זה גם חשוב, כי זה יופיע בתרגילים שלכם. בואו נראה. פה בתרגיל הראשון שאנחנו אמרנו. אנחנו אמרנו, הגענו ל... לפתרון היה פה שזה זמן הנסיעה ממוצע הוא 12.4 דקות, כן? אתם רואים פה. עכשיו, נניח שבכביש, בדוגמה הזאת, רק לשם דוגמה, ויהיה לכם תרגילים כאלה בתרגילי הבית, עד כמה שאני זוכר, זה יש כאלה תרגילים. אז לכן תקשיבו היטב. נניח שיש לנו פה דרך שלישית. כן? ואז יש לנו פה X3.
אז עכשיו יהיה לנו שלושה דרכים. ואנחנו, ולכן יהיה לנו שישה נעלמים, כן? יהיה פה X3, ויהיה פה גם T3. שישה נעלמים, אז אנחנו צריכים, כמה משוואות בשביל שישה נעלמים? שש. שש. אז איפה אנחנו נמצא עוד שתי משוואות? ובכן, משוואה אחת תהיה T3 שווה לאיזשהו מספר, נניח, A פלוס נניח 5x3. אני עוד לא אמרתי מה זה A. אז זה יהיה משוואה אחת, ומשוואה שנייה נוספת תהיה שמאחר ואנחנו מניחים שיש פה שיווי משקל בכל שלושת המסלולים, אז יהיה T1 שווה ל-T2, אבל גם שווה ל-T3. אז לכן אפשר להגיד שזה משוואה, T2 שווה ל-T3, זה משוואה נוספת. T1 שווה ל-T2, זה המשוואה הראשונה. או אפשר להגיד גם T1 שווה ל-T3. יש עוד משוואה, כן. יש אחד סר. אז יש פה, אז לכן יש שש משוואות, ואפשר לפתור את זה. אז זה כשיש שלושה מסלולים. אבל עכשיו אני רוצה להתייחס פה לעוד משהו. אני לא אמרתי מה שווה A, זאת אומרת מה הסף, מה זמן הנסיעה החופשי. אז עכשיו בואו נעשה פה את התרגיל הבא. נניח ש-A, אני צריך למחוק את זה פה, A. בואו נמחוק את זה. יפה, ונניח ש-A הוא 15 דקות. אז T3 שווה 15 דקות, אז כמה אנשים ייסעו במסלול 3? שליש? Nobody. תזכרו, מה אנחנו אמרנו? מה אנחנו מצאנו השיווי משקל בשני מסלולים? כמה זה היה זמן הנסיעה? זה כתוב למטה פה. כמה זה היה? 12.4 דקות, נכון? אז למה שמישהו ייסע פה בדרך הזאת? הרי כולם יכולים לנסוע בשני המסלולים הראשונים, בלי בכלל שאף אחד יעלה על המסלול השלישי. יותר מדי זמן שם. אילו זה היה שם רק 10 דקות הסף, הזמן הנסיעה החופשי, אז היו נוסעים שם. אבל אם זה 5, אף אחד לא ייסע. איך אנחנו נדע את זה אם אנחנו לא פתרנו מראש את הבעיה? אז זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד לכם. אם אתם תלכו ותפתרו את כל שלוש הבעיות הללו, אז אתם תקבלו ש-X3 יהיה שלילי, אם תפתרו את כל אז במקרה הזה אתם תקבלו ש-X3 הוא קטן מ-0. אז אתם יודעים, לא ייתכן שהנפח הוא שלילי, לכן אף אחד לא נוסע שם, אז אתם מעלימים את המסלול השלישי, ואז פותרים רק בשביל שני המסלולים הראשונים, כן? זה אחד האפשרויות. אפשרות שנייה הוא, אם אתם רואים שהמסלול השלישי הוא כל כך גבוה, אז אתם קודם פותרים את שני המסלולים הראשונים. אם אתם מקבלים שם זמן נסיעה ממוצע שהוא קטן מ-15, אז אתם יודעים, אף אחד לא ייסע שם. אם אתם מקבלים זמן נסיעה שהוא גדול מ-15, אז אתם יודעים שאנחנו צריכים להכליל גם את המסלול השלישי.
אז זה יהיה גם אחת הבעיות שיש אצלכם. עכשיו ככה, אני הייתי רוצה לעשות קצת הפסקה עכשיו, ולאחר שנחזור, אז יש לנו שתי אפשרויות או שלוש אפשרויות. אפשרות אחת, על זה אנחנו לא נעבור. אפשרות אחת, אנחנו נדבר על דוגמה שתיים, ואחר כך או ככה. אפשרות אחת, נדבר על הבחינה הסופית. אפשרות שנייה, נדבר על דוגמה שתיים. ואפשרות שלישית, שנדבר גם על דוגמה שתיים וגם על הבחינה הסופית. מה אתם חושבים? עוד שלישית, מה? נעשה גם וגם. אוקיי, אנחנו בקצרה נדבר על דוגמה שתיים, וגם אני אתן לכם קצת הנחיות או פוינטרס או הסברים. גם איך הוא בנוי, אנחנו לא יודעים. כן, כן, אני אדבר על זה. אז בואו נעשה עכשיו, כי אני צריך קצת לתת מנוחה לקול שלי, אז נעשה חצי שעה עד רבע ל-12, יש לנו עוד אחר כך מספיק זמן לעבור על שני הדברים האלה. אוקיי, אז נעשה עכשיו הפסקה. אוקיי, אז אנחנו חזרנו מההפסקה. ואני רוצה בקצרה לעבור על הדוגמה השנייה. כפי שכתוב פה, זה זהה לאנגלית בדוגמה 8-12 שנמצא פה בהמשך הקובץ. זה פשוט דוגמה אחרת, אבל דומה למה שהיה לנו קודם. כתוב, שתי דרכים משרתות פרוסדור תנועה עמוס. בשעת ה-C יש ביקוש של 6,000 כלי רכב לשעה. הפונקציות הביצוע, שזה נקרא performance function, זאת אומרת, הקשר בין זמן נסיעה לכמות התנועה. נתונות פה זה פונקציות ליניאריות, אבל המשתנה, במקום שזה יהיה ישירות X1 ו-X2, זה היחס בין X1 ל-C1, כאשר C זה הקיבולת. אז זה היחס בין נפח התנועה לקיבולת. ונתונה הקיבולת של דרך אחת זה 4,400 כלי רכב לשעה, והקיבולת של דרך שנייה זה 5,200 כלי רכב לשעה. ואלה הפונקציות. עכשיו הם אומרים שעקב עבודות שיקום, בדרך 2 הקיבולת תרד מ-5,200 ל-2,200. עושים תיקונים בכביש, אז בינתיים סוגרים נניח אחד הנתיבים או שני נתיבים, מאוד דומה למה שעושים כיום בהרבה מקומות בתל אביב עקב עבודות הרכבת הקלה. אני לא יודע אם אתם ראיתם. גם בתל אביב, גם ברמת גן. הם צמצמו את הדרך כי לצורך בניית המנהרות, הפורטל למנהרות, ואותו דבר הולכים לעשות בכמה מקומות בתל אביב, במיוחד ברחוב אבן גבירול. אז לתקופה מסוימת הקיבולת יורדת באחת הדרכים, מ-5,200 ל-2,200. והם אומרים לחשב כמה כלי רכב שעות של זמן נסיעה יתווספו במסדרון זה בשעת ה-C עקב עבודות השיקום, בהנחה של שיווי משקל משתמש. אז מה שקורה, אם אנחנו מורידים את הקיבולת באחת הדרכים, אז התפלגות התנועה בין שתי הכיוונים תהיה שונה. מדוע? כי מאחר והורדנו את הקיבולת, הזמן הנסיעה מיד עולה, כן? יותר צר, יותר כלי רכב. אז סך הכל, כמה כלי רכב יעברו למסלול השני,
ואז אנחנו נקבל בסך הכל עלייה בזמני הנסיעה. זהו, אז מה שאנחנו צריכים לעשות בו זה קודם לפתור עם הקיבולת המקורית, אחר כך לפתור עם הקיבולת בזמן התיקון, ולהשוות את סך הכל זמני הנסיעה. זאת אומרת, שני שלבים בחישובים. אז קודם, שלב ראשון, אנחנו פשוט מציבים פה את המספרים, כן, אנחנו מציבים פה את הקיבולת בדרך אחת, קיבולת בדרך שנייה. אנחנו אומרים סכום הזרימות שווה ל-6,000. אנחנו מציבים x2 שווה ל-6 מינוס x1. אנחנו לוקחים את העיקרון שיווי משקל בשתי הדרכים. פה אנחנו הצבנו x2, מקבלים משוואה עם x1 בלבד. לא צריך פה משוואה ריבועית. אנחנו פותרים פה. ואז x1 שווה ל-2.85, x2 שווה ל-3.15, וזמן הנסיעה זה 7.24 דקות בשתי הדרכים. אי לכך, סך הכל זמן הנסיעה, פה אני סימנתי את זה באות הזאת. אתם יודעים מה זה האות הזאת? אני חושב שזה המצאה שלי, אני צריך להוציא על זה פטנט. זה שלושה T, T ו-T ו-T. זה total travel time, סך הכל זמן הנסיעה. זה נראה כמו פגודה, עם עמוד באמצע. אז total travel time, זה X1 T1 פלוס X2 T2, אני מכפיל את זה באלף, כי זה נתון באלפים, אני רוצה לקבל את זה בכלי רכב. אנחנו מקבלים 43,440 vehicle minutes, דקות של כלי רכב. אז זה שלב א' של החישוב. עכשיו אנחנו נראה מה קורה, זה גם 724 שעות, כן? אז תזכרו, זה 700, total travel time בשעות זה 724. עכשיו המשך, בעת עבודות השיקום, זמן הנסיעה הממוצע בדרך 2 גדל מאחר, ויש לנו פה קיבולת הרבה יותר קטנה. אז לכן אנחנו צריכים לפתור את הכל מחדש, כן? זה 2.2 פה צריך להיות, 2.2 אלפים. כן, פה זה, נו באמת. פה, זה 2.2, 2.2, כן? אז אנחנו פותרים את הכל מחדש, אז עכשיו אנחנו מקבלים ש-X1 הוא הרבה יותר גדול. למה? כי X2 יש לו קיבולת יותר קטנה, אז פחות אנשים ייסעו, רק 1810. עכשיו זמן הנסיעה בשיווי משקל גדל, סך הכל זמן הנסיעה עכשיו הוא 52,560, שזה 876 שעות, ולכן בזמן עבודות השיקום אנחנו גרמנו לעלייה בזמן הנסיעה של 152 שעות בשעת השיא, עקב הקטנת הקיבולת בדרך מספר 2. אז זאת דוגמה אחרת של השימוש בעיקרון שיווי משקל. כמובן שאפשר לשאול פה איך הייתה נראית ההתפלגות אילו היינו עושים פה מינימום מערכתי.
בשני המקרים, אבל זה לא שאלה רלוונטית פה. נתן, אני יכולה לשאול שאלה? כן. נכון, אמרנו ש-Q שווה X1 ועוד X2, ומה קורה אם יש לי נגיד שלושה X? אז Q שווה ל-X1 פלוס X2 פלוס X3. ואם אני רוצה כאילו לעשות את שיטת שיווי משקל, אז אני משווה גם את T1, גם את T2 וגם את T3? כן. הבנתי, כן. כאילו... אבל אין משוואה עם שני שוויונות. את לא יכולה לקחת כל אחד מן השוויונות. כאילו פשוט כל פעם להשוות אחד אחר. כן, עקרונית ככה. אמרנו, כאשר T1 שווה ל-T2 שווה ל-T3, זה אומר שיש פה שני שוויונות. את יכולה להגיד T1 שווה ל-T2, ו-T2 שווה ל-T3, או T1 שווה ל-T3. את יכולה לקחת איזה שניים מתוך השלושה שאת רוצה, אבל לא יותר משניים. הבנתי. תודה. זהו. אז כפי שאמרתי, המתרגל יעשה איתכם עוד תרגילים, וגם יהיה לכם תרגילי בית. אז יהיה לכם קצת זמן להגיש אותם, כי אין לנו יותר פגישה. ועכשיו אנחנו יכולים לדבר קצת על הבחינה, נכון? בטח. אלא אם כן יש לכם עוד שאלות על החומר הזה. אז רק רגע, אני רוצה פה למצוא... לגבי החומר הזה, כאילו שתי האופציות היחידות שיכולים לתת לנו בשאלה זה או כפסקה עם נתונים, או פשוט את המשוואות של הטי כבר? אני לא הבנתי, תחזרי על השאלה. אמרתי שהאופציות לשאלות שיכולים לשאול אותנו זה אם נותנים לנו את הפונקציות של הטי, כאילו את המשוואות של הטי, כן. או פשוט בפסקה כאילו עם כמות כלי רכב, בהירות וכאלה? מה היה האו שאמרת? או מה? האו, אם נותנים לי נגיד בפסקה, כמו שאלה מילולית כזה שאני צריכה להרכיב לבד את המשוואות. כן, זה ייתכן מאוד. אז זה פשוט שני האופציות, זה מה שאני שואלת. או אם יש עוד דברים שנוכל להתעכל בהם. לא, אני לא בתרגילים שאנחנו עושים, לא. וברוב התרגילים הפונקציות היו נתונות. שאנחנו נותנים. אבל יש, כפי שאמרתי, אחד התרגילים זה היה עם, אני חושב שיש לכם את זה גם בעבודות הבית, שנותנים שלושה מסלולים, ולמשל, הם אומרים, תני לי להיזכר, עוד רגע. כן, אם אומרים דבר כזה, כן, יש לי פה מקור ויעד, יש לנו שלושה מסלולים. עכשיו אנחנו אומרים שנכנס פה זרם מסוים, אז הם אומרים, מה קורה כאשר הזרם הנכנס הוא 5,000 כלי רכב לשעה, ומה קורה כאשר הזרם הנכנס הוא 10,000? 10,000. אז מה שקורה זה שזה תלוי בפונקציות האלה, אבל לדוגמה מה שיכול לקרות זה כאשר יש 5,000, אז אחד מן המסלולים לא ייסעו עליו. כי זה הכמות, הזמן הנסיעה שם גבוה מדי. למשל, כמו שאנחנו מצאנו, היה 7 דקות פה, אז פה הזמן התחלתי הוא 9 דקות, ובאחרים מצאנו שבשיווי משקל זה 7, אז לכן אף אחד לא יסב. אבל כאשר יש 10,000, אז כבר יש הרבה יותר תנועה, אז שלושת המסלולים יהיו בשימוש.
זה כן ייתכן. וגם אפשר לשאול מה המינימום של התנועה שצריך בשביל שהמסלול השלישי יהיה בשימוש. מה מינימום הנפח שהמסלול השלישי יהיה בשימוש. עד כמה שאני זוכר, יש גם שאלה כזאת. בואו נראה את הדוגמה הזאת במה שאנחנו דיברנו קודם. נתן, אפשר? רק רגע, אני רוצה קודם לגמור מה שאני מדבר, כן? כן, זה הדוגמה שהייתה לנו פה, ואני אמרתי שהמסלול השלישי פה כן, אמרנו המסלול... לא, באמת, למה זה עושה לי את זה? הוא לא רוצה לכתוב על זה, אה? כן, אז אמרנו פה היה מסלול שלישי, ונניח שהיה לו 15 דקות פלוס 5x3. כן, נניח שהיה פה מסלול שלישי כזה. אז אמרנו, כן, אז שואלים, מה צריך להיות המינימום של Q שמישהו בכלל יבחר לנסוע במסלול השלישי? אז המינימום יהיה כאשר T1 יהיה שווה ל-15 וגם T2 יהיה שווה ל-15. זה יהיה המינימום. כי אז, אם T1 יהיה שווה 5, T2 יהיה 5, אז זה יהיה בדיוק שמישהו יסכים לנסוע במסלול השלישי, מאחר וממילא זה אותו זמן נסיעה בכל שלושת המסלולים. אז לכן צריך למצוא מה אם T1 שווה ל-15, אז אנחנו אומרים 6 פלוס 4X1 שווה ל-15, ואז אני מוצא פה ש-X1, שווה ל-9 חלקי 4, יהיה שווה ל-2.25. וגם T2, שזה יהיה 4 פלוס X2 בריבוע, שווה ל-15, ואז X2 יהיה שווה לשורש מ-11. כמה זה שורש מ-11? זה בערך 3 פסיק משהו, נכון? שורש מ-11, זה 3.3. לכן הסכום יהיה 5.55. אז הסכום התנועה צריך להיות פה מינימום 5,550 כלי רכב בשביל שמישהו ייסע במסלול 3. הבנת מה שעשיתי? בערך. כי אנחנו אומרים שעל מנת שיהיה שיווי משקל, הזמנים צריכים... אז זהו, אם זה יהיה מעל לזה, אם זה יהיה 10,000, אז בטח שייסו. אבל אם זה רק 5,000, אז המסלול השלישי לא יהיה בשימוש. זה מה שאני רציתי להגיד. אוקיי, יהיה לכם גם תרגיל דומה לזה. עכשיו, מה הייתה השאלה שאתה רצית לשאול?
הסתדרתי בסדר. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה למצוא פה את הסילבוס שלנו. בואו נראה. חושב שזה זה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו אנחנו מדברים על הבחינה. אז מה כתוב פה? אז ככה, יש לנו בחינה שלוש שעות, מועד א' הוא ב-22, לא, זה מועד, כן, מועד ב', איפה זה? מועד א' ב-27, נכון? 27 בינואר, מועד ב' 22 בפברואר, וואו, רחוק. אז משך הבחינה שלוש שעות, אז ככה, אנחנו... מה שאנחנו עשינו בכל השנים האחרונות, זה אנחנו מחלקים את הבחינה לשני חלקים. הנה, יש פה חלק א', חלק ב'. חלק א', אני מלמד, חלק ב', בתכן. אז אנחנו נותנים שלוש שאלות בכל אחד מן החלקים, ואתם צריכים לבחור שתיים מתוך השלוש. אז צריך לפתור שתיים מחלק אחד, שתיים מחלק שני. לא חשוב איזה זה א' ואיזה ב', אבל יש שני חלקים. אז החלק א' כולל את התחומים שאני לימדתי, שזה זרימת תנועה, אתם זוכרים, משתנים מקרוסקופיים, משתנים מיקרוסקופיים, מודל גרינשילד. כן? שאלה מאוד נפוצה, שאני נתתי לעתים קרובות, אני לא יודע, אני לא הכנתי את הבחינה, אז אני לא מבטיח שזה יהיה ככה, אבל אני נתן לכם דוגמאות. אז דיברנו שם על מר גרינשילדס, שכפי שאמרתי גם אני זכיתי לפגוש אותו עוד. אז אמרנו גרינשילדס, כן? מה הדיאגרמה הזאת מראה? המשתנים פה? מה הצירים מתארים? אתם זוכרים? מה הציר האופקי מתאר? נפח זמן, לא? לא, נפח מהירות. Neither of them. נפח זה הציר Y ומהירות זה ציר X. לא נכון. זה לא V ו-D? V ו-D, נכון מאוד. זה יהיה נפח, צפיפות, כן? אז למשל, אם אנחנו לוקחים כזה דבר, כמובן יש לכם נתונים, אתם צריכים לדעת, מה הערך המקסימלי פה, שזה הקיבולת, כן? זה הערך המקסימלי, וזה הצפיפות בערך המקסימלי. אז אני שואל, למשל, אם הנפח התנועה הוא נניח 60% מהנפח המקסימלי, אז מה הם הצפיפויות והמהירות, והמהירויות? אז יש לכם פה, מאחר וזה משוואה ריבועית, אז יש פה שני פתרונות, כן? זה דוגמה אחת שאנחנו עושים. או באותו דבר, אם אנחנו לוקחים מהירות כפונקציה של נפח, כן? פה זה מהירות ופה זה נפח, אז גם פה יהיה שתי מהירויות אם הנפח הוא פחות מהנפח המקסימלי. אז צריך לפתור משוואה ריבועית בקובץ שכתוב אצלכם במודל,
יש שם דוגמה שאנחנו עשינו, אנחנו עשינו בכיתה, אני לימדתי את זה, יש שם דוגמה מאוד מפורטת, היו לכם גם תרגילים כאלה בבית, מי שעשה את התרגילים האלה צריך לעשות, לדעת לעשות את הבעיה הזאת עם עיניים עצומות. אוקיי? כן. אז, וגם פה יש את הדוגמה, לא, פה זה speed כפונקציה של density, אמרנו שזה קו ישר. כן, אנחנו רק לומדים את מר גרין שילדס בקורס הזה. בקורס הנדסת תנועה אנחנו לומדים גם מודלים אחרים, כי זה מודל מקורב. המודלים האמיתיים יותר הם נראים משהו כזה, והם מאוד לא לינאריים. אוקיי, אז זה פרק אחד. פרק שני זה קיבולת ורמת שירות בדרכים. אז דיברנו על דרכים רב-נתיביות, דרכים מהירות, כן? ורב-נתיביות, זה מאוד דומה אחד לשני, האנליזה היא מאוד דומה. כן? אתם תביאו לנו לכן גם את כל הטבלאות? אם יש צורך בטבלאות, אז הן נתונות. אתם לא צריכים להביא את זה. כן, מה מותר להביא? כתוב שם ארבעה דפים. זאת אומרת, אתם יכולים להביא ארבעה עמודים על כל חלק. ארבעה עמודים לכל חלק. זאת אומרת, ארבעה דפים דו-צדדיים, סך הכל. או שמונה עמודים. אבל זה בסך הכל ארבעה עמודים על כל חלק, אתם יכולים לרשום נוסחאות. לא צריך את הטבלאות, ויש שם גם גרפים עם נתונים. זה לא צריך, או את יודעת, מקדמים שצריך, אם צריך את זה, או שניתן לכם את הטבלאות, או שניתן לכם את המקדמים בבעיה. זה לא צריך. אבל משוואות אנחנו לא ניתן לכם. נוסחאות, משוואות, כל זה אתם צריכים לרשום לכם שזה יהיה נתון אצלכם. אז דיברנו על freeways, רב-נתיביות, דו-נתיביות, ו... נפח התכן, כן, אז יכולות להיות שאלה מכל אחד מאלה. כמובן שבסך הכל יש שלוש שאלות, אז בבחינה יש סיכוי שיהיה שאלה מאחד מהדברים האלה, יש סיכוי סביר. אחר כך דיברנו על תורים וגם דיברנו על רמזורים, זה שני נושאים שונים. למרות שיש קשר ביניהם. אז יכולה להיות שאלה על תורים, יכולה להיות שאלה על רמזורים, והיום דיברנו על רשתות, על עקרונות וורדרופ, אז יכולה להיות שאלה על רשתות. אז תראי כמה אפשרויות יש. יש גרין שילדס, דרכים מהירות, דרכים דו-נתיביות. אני לא בדיוק מכניס את הנפח תכן, זה שייך לרוב לדרכים מהירות, עשינו רק דוגמה כזאת, אז זה כמו חלק מזה. אז זה כבר שלוש אפשרויות, תורים זה ארבע, רמזורים זה חמש, רשתות זה שש. אז יש שש אפשרויות, שלוש שאלות מתוך שש אפשרויות. כן, בכל אחד מן האפשרויות הללו אני נתתי שאלות בשנים האחרונות, שאלות דומות למה שיש לכם בעבודות הבית, אולי אפילו זהות. ואז לכן צריך יהיה לכם את המשוואות שמקשרות איך מחשבים את הנפח לזרימה בפריווייז, כן? מה שקוראים VP, כן? זה מה שאנחנו קראנו, אתם צריכים שיהיה לכם את הנוסחה. אני זוכר אותה כרגע בעל פה, אבל אם אתם לא זוכרים אותה, אז כדאי שיהיה רשום אצלכם. V חלקי, כן, PHF כפול N כפול FHV.
ומה FHV, מה הנוסחה של FHV, כל הדברים האלה אתם צריכים לזכור, וגם איך מחשבים FFS, המהירות הנסיעה החופשית. אז אתם רושמים את זה, זה בצורה תמציתית, זה קל מאוד לרשום את הדברים שצריך לזכור. גם את הנוסחאות של הרמזורים, כן, יש שם נוסחה של זמן המתנה, אבל אתם צריכים לזכור מה ההגדרה של כל זה, מה הקיבולת ברמזור, מה זרימת הרוויה, מה הזרימה. והעקרונות של וורדרופ. בעקרונות של וורדרופ, אני הייתי אומר כמעט שאין מה לזכור, כן, אתם זוכרים, זמן נסיעה שווה או לא שווה. זה קל מאוד, אבל מאחר ולי זה אולי קל, כי אני כבר מדבר על זה הרבה זמן, אבל אתם יכולים לרשום לכם כמה דברים על זה, זה לא דורש הרבה מקום. אבל אם פתרתם את כל התרגילים בנושאים הללו, אז זה קל מאוד. גם בתורים אני נתתי שאלה, למשל, דומה לשאלה, שיש לכם במודל, כן? אם יש לנו דרך מהירה, כן, יש לנו דרך מהירה, ונניח סוגרים פה נתיב אחד בגלל תאונה, או אז נוצר תור, ועד שמפנים את התאונה, כמה זמן לוקח את התור, או שסוגרים את כל הדרך לכמה זמן. כן, עשינו דוגמאות כאלה, בכיתה, ויש לכם את זה במודל, זה צריך להיות די קל להתכונן לזה, פשוט תעברו על ההרצאות, תעברו על תרגילי הבית, תעברו על התרגילים שהמתרגל עשה, ואתם מוכנים. עכשיו, אותו דבר גם בחלק של בתכן, אתם צריכים להיות לדעת איך לפתור בכל אחד מן התחומים, דינמיקת רכב, בתכן גיאומטרי ותכן מבני מסעות, קיבלתם דוגמאות. יש אולי נושא שלא מופיע בדרך כלל במבחנים? נושא שלא מופיע. מההרצאות שלך? תנסה למקד אותנו קצת יותר. לא, תמיד משהו לא מופיע, אבל הוא יכול להופיע במבחן אחר. אין נושא שלא מופיע, בואו נסתכל, מה לא מופיע פה? לא, אני נתתי שאלות, תראה, השאלות יכולות להיות בצורות שונות, אבל בשנה שעברה לא היה לנו דרכים דו-נתיביות, כי גם לא לימדנו את זה, אבל השנה לימדנו את זה, אז יכול להיות תורים, רמזורים, תראה, יש, בדרך כלל יש או כזה או כזה, אבל לא שניהם ביחד. זה מה ש... כי פשוט אין זמן. אנחנו, יש לנו שלוש שאלות בסך הכל. אז, אבל עדיין, אני אתן שלוש שאלות, יש להם בחירה של שתיים, וזה שתיים מתוך שישה נושאים. אז זה ממש רק, איך זה נקרא? זה... sampling, זאת אומרת, אנחנו הולכים רק, איך נקרא sample בעברית? דגימה. איך? אתה מדבר על דגימה. דגימה, נכון, זה רק דגימה של הידע שלכם. אוקיי, זה כל מה שיש לי להגיד לכם. כרגע. יש איזה משהו שאתה ממליץ לנו לעשות כדי להתכונן למבחן? אם אני ממליץ לכם, כן, אני בהחלט ממליץ, אני חוזר ואומר על זה. תעברו על הדוגמאות שאני נתתי, על הדוגמאות שהמתרגל עשה, ואתם צריכים לדעת לעשות את עבודות הבית. זה מאוד חשוב. אני כבר אמרתי לכם, כרגע אתם לא באים לקמפוס, אז אני לא יודע באיזה מידה יש שיתוף פעולה, אבל כשסטודנטים רוכשים בקמפוס הזה, הם כל הזמן יושבים בקבוצות,
ועובדים ביחד, שזה טוב מאוד. אבל יש רבים שהעבודה ביחד זה נקרא שהם לוקחים את העבודה של מישהו אחר ומעתיקים אותה. זה לא טוב, כי אז הם לא יודעים איך לפתור. הם חושבים שהם יודעים לפתור, אבל הם לא יודעים. אז לכן מה שאני מאוד ממליץ זה שאתם יודעים לפתור לבד תרגיל. הניסוח של תרגיל, ואתם יודעים מההתחלה עד הסוף איך לפתור את זה. אז אתם מוכנים לבחינה. הבנתי אותך, תודה רבה. זה נכון לגבי כל מקצוע, אני בטוח. אז לכן, בהצלחה, ואנחנו כרגע ניפגש בבחינה. תודה רבה, נתן. אוקיי, כל טוב. תודה רבה. תודה. להתראות.